יהודי למעלה משלושים, לפני 30 שנה, ישיבת כל תורה בירושלים, נמצא בכותל המערבי, מתפלל. מתפלל, בחור ישיבה. הוא מתפלל, והוא רואה בחור, אולי איזה 2 מטר גובה, גוי, רואים שהוא גוי, נראה גוי, מדבר כזה באנגלית, ועל הראש שלו אפילו לא כיפה. על הראש שלו נייר, חתיכת נייר. זה חתיכת נייר, והוא בא כאילו לכבד יעני את המעמד. ואתה יודע, הוא עומד מול הכותל, ופליז, פליז, זה מתפלל כאילו. הבחור ישיבה מנסה להתפלל, לא מצליח, אתה יודע, הוא רואה את הדבר הזה, נראה מוזר. אז הוא כאילו בצד והוא מסתכל איך הוא מתפלל. תקשיבו סיפור, לא תאמינו. בקיצור, הגוי הזה בהתלהבות, תה, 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 והמסכן, הבחור ישיבה לא מצליח להתפלל. טוב, הגוי הזה סיים להתפלל, הוציא מהכיס שלו איזה מכתב, קיפל אותו, קיפל את המכתב, טק, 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 ודחף אותו בין אבני הכותל. אתם איתי בסיפור? דחף אותו בין אבני הכותל. עכשיו, הבחור ישיבה, אתה יודע, שעומד שם, רואה את ההוא, מכניס את הפתק. והגוי הזה הסתובב, התחיל ללכת. הבחור ישיבה הזה היה סקרן, משהו פחד. מה הגוי הזה? שהגיע מטרמפמפול, לא יודע איפה הוא הגיע, עד פה לירושלים לכותל, מבקש מבורא עולם. מעניין. היה לו ככה, אתה יודע מה זה, רצון כזה, סקרנות, ללכת לראות מה כתוב בפתק. הוא חיכה רק שהגוי הזה ילך, שלא יחזור, ייתן לו זה, אתה יודע. חיכה שהוא ילך, ראה שהוא הלך מרחק, הכניס את היד, הוציא את הפתק. אחים יקרים, תקשיבו מה אני מספר לכם. הוא פותח את המכתב, והוא מסתכל על המכתב, וכתוב במכתב, קוראים לי ג'יימס ואני מקליפורניה. היום בערב יש משחק בארצות הברית בין לוס אנג'לס למיאמי בכדורגל. ואני אוהד שרוף של לוס אנג'לס. עכשיו, ההוא, הבחור שיבה, הוא מסתכל, הוא לא מאמין מה כתוב פה, כאילו, בוא נה, תגיד, תגיד לי הבן אדם, כאילו, מה? בא לכותל וכותב על כדורגל? ואז הוא כותב, ריבון כל העולמים, אני אוהד שרוף של לוס אנג'לס, אנא, תעזור להם לנצח, זה משחק חשוב. עכשיו, אני לא יכול לדעת אם הם ניצחו או לא ניצחו, כי אני נמצא בארץ, למעלה מ-30 שנה, זה לא כמו עם טלוויזיה, טלפון, אתה יודע. אז בשביל שאני ידע שהם ניצחו, אנא ממך בורא כל העולמים, כל העולמות. אני נמצא בירושלים, במלון רמדה, הוא כותב, קומה 7, חדר מספר 734. אנא תשלח לי שליח שיגיד לי כמה נגמר. תודה מראש, ג'יימס. הבחור ישיבה, תקשיב, הוא עומד, תופס את הראש, הוא מסתכל איפה הקוקו הזה. תגיד לי, זה נורמלי? כדורגל? אמר, ואתה יודע מה? אני חייב להסתלבט עליו. חייב לעשות את התרגיל. מה הוא עשה? אבא שלו גר באמריקה של הבחור הזה, מכל תורה, מהישיבה. הוא מתקשר לאבא שלו, לא יודע איזה טלפון היה, מנגו, לא יודע מה זה, פלאפל, קיצור, התקשר אליו. אומר לו, אבא! אומר לו, מה? דבר איתו, מה העניינים, מה שלך? אומר לו, תקשיב אבא, תקשיב טוב, אבל. אני יודע שאתה לא רגיל לדברים האלה, אבל היום יש משחק בארצות הברית בין קבוצת לוס אנג'לס למיאמי, משחק של החיים. אבא שלו אומר לו, תגיד לי, אתה... שלחתי אותך ללמוד תורה, אתה מדבר איתי על כדורגל. הוא אומר לו, לא, אבא, תקשיב, אתה לא מבין איזה סיפור, הייתי בכותל, היה איזה גוי, מתחיל לספר לו. אבא שלו אומר לו, הבנתי את המהלך, אני בודק לך. מחר אני מתקשר. למחרת, אבא שלו מתקשר אליו, אומר לו, אתה לא תאמין. מה? לוס אנג'לס ניצחו. יו! כמה? 2-0. אני לא מאמין. כן. טוב, מה עשה הבחור ישיבה? עלה, נכנס לרמדה, קומה 7, חדר 734. פתאום, הגוי הזה פותח את הדלת, אומר לו, יס. אומר לו, אני שליח מבית דין של מעלה. ההוא אחי היקר, איכביר! אומר לו, what? ההוא יודע אנגלית. אומר לו, אתה ביקשת מבורא עולם שישלח לך שליח, אגיד לך כמה בלוס אנג'לס למיימי, לא? ההוא חבר'ה, כמעט תתעלם. אומר לו, crazy. הוא אומר לו, תקשיב טוב. הקבוצה שלך ניצחו 2-0. I can't believe it! Yes! תחיל לצעוק, yes, yes. יש בורא לעולם, יש בורא לעולם. מה זה, ריקודים שם? הבחור ישיבה נקרא מצחוק. ההוא מהשמחה שלו, הכניס צד הכיס, הוציא $300, שם לו על השולחן, אמר לו, כך.
אומר לו, בטוח, בטח שאני אקח. מה זה כאן? אולי יש לך עוד נשמה? תודה רבה. Thank you very class, ביי, להתראות על היד הלך. בקיצור, הוא הולך, הבחור ישיבה, הוא מגיע לישיבה. אתם יודעים מה זה 300 דולר לפני למעלה מ-30 שנה? זה סכום. סכום גדול. בקיצור, עשה שם סעודה גדולה לכל האברכים, שהיו איתו, הבחורי הישיבה. הם שם צוחקים, הוא מספר להם על מה הסעודה, נקרא אותם את התלמידים, כאילו. פתאום עובר שם המשגיח. המשגיח של המקום, הרב, כאילו. לא הראש הישיבה, יש רב משגיח של התלמידים, יותר כאילו קרוב, כמו חברמן כזה לתלמידים. הוא עובר, רואה אותם. צוחקים, שולחן כיד המלך, אומר להם, בוא'נה, מה זה פה? מאיפה השפע? אתה פעם דבר כזה זה רציני. אז הם אומרים לו, שמע, יוסי, אתה חייב לשמוע את הסיפור, כבוד הרב, אתה חייב לשמוע. ויוסי התחיל להריץ לו את הסיפור, שמע, כבוד הרב, אתה לא מאמין, פללתי בכותל, בא איזה גוי, על הקוקו של החיים, טק, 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 שם פתק, לוס אנג'לס. הרב, אתה קולט איזה תמימות. הבן אדם בא להתפלל בכותל על כדורגל, איזה שטויות, איזה תמימות, זה פשוט, לא תמימות. הם מסתכלים על הרב, רואים שהרב מוזיל דמעות, בוכה. אומר לו, מה, מיאמי הפסידו? סתם. הוא אומר לו, מה? אומר לו, הרב, מה אתה עם דמעות? מה קרה? הוא אומר לו, אני לא חושב שהגוי תמים. אני חושב שהתמימות היא אצלכם, הוא אומר להם. הם לא הבינו, פתאום אתה יודע, הם שתקו. אמר להם, איך יכול להיות שגוי בא מחוץ לארץ, נמצא בארץ? הוא בא לכותל והוא מבקש בפשיטות דברי הבל וריק מבורא עולם. אבל הוא מבקש את זה מלב טהור. אנא בורא עולם, תעזור שהקבוצה שאני אוהב תנצח וגם תשלח לי בן אדם. הוא דיבר בתמימות ופשיטות. ובורא עולם שלח לו בחור ישיבה שאמור לעסוק בתורה. שמכניס לו בראש ג'וק, לבדוק כמה בין הקבוצות. ואבא שלו בדיוק גר בארצות הברית. והוא גם הולך על חשבונו למלון רמדה. עולה לקומה 7 ומודיע לבן אדם לגוי הזה כמה בין שתי קבוצות אלפי קילומטרים, מאות אלפי קילומטרים, עשרות אלפי קילומטרים מארץ ישראל. לא הגוי תמים, אתם התמימים, שאתם לא מאמינים באמונה שלמה בתפילה פשוטה של אדם לקדוש ברוך הוא. ועל זה אמר להם, כתוב, קרוב אדוני לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. אתה קורא לי באמת, תהיה גוי, תעשה עבירות, צנועה, לא צנועה, מחלל שבת, לא מחלל, ברור שתשמור מצוות, אבל זה לא משנה בתפילה. בתפילה, אם אתה מבקש רחמים, בורא עולם יורד למטה, מרחם, נשמה. כי טוב אדוני לכל ורחמיו, על כל מעשיו. מה אתה רוצה, אני אגשים לך. רק תבקש.